נדבר, נתחיל היום את השיעור ברבנו עזר השמשון, שנזכה קודם כל שיהיה לנו אלול מבורך, אלול מחוזק בעזרת השם, לדעת מה זה ימי הרחמים, ושיהיה זכות לכל עם ישראל בעזרת השם להחזרת החטופים, להצלחת החיילים, לבשורות טובות בעזרת השם לכל עם ישראל, ישועות ונחמות בביאת משיח צדקנו. רבנו עזר השמשון מדבר על המשנה מסכת ברכות דף ל"ג עמוד ב'. המשנה אומרת, האומר על כאן ציפור יגיעו רחמך ועל טוב ייזכר שמך, מודים מודים משתקים אותו. המשנה מביאה פה שלושה דינים. דין ראשון, בא בן אדם אומר, על כאן ציפור יגיעו רחמך. מה עושים לאדם הזה? משתקים אותו, שקט. טוב, מה קרה? ועל טוב ייזכר שמך. השם שלך בורא עולם ייזכר על הטוב. שפה הרווחתי, שפה הצלחתי. ומה עם הרע? משתקים אותו. מודים מודים משתקים אותו. שואלת הגמרא, מה קרה? בשלמה מודים מודים משתקים אותו. אדם שאומר מודים מודים, אתה משתיק אותו. למה? דמיך זה כשתי רשויות. זה נראה, מה זה? יש בורא עולם אחד. שמע ישראל, השם כן, השם אחד. מה זה מודים מודים? טוב, מובן. ועל טוב ייזכר שמך נמי, משמע על הטוב ולא על הרע. ותנן, חייב אדם לברך על הרע, כשאני מברך על הטובה. מה זה על טוב ייזכר שמך? כמו שאתה מברך על הטוב, ככה כתוב, שמברך על הרע. הגמרא במסכת ברכות סוף, המסכת אומרת, מה יברך על הרע? הטוב והמתים? לא, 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 לא. מה יברך? שאת הדיין האמת יקבל בשמחה כמו שובר הטוב והמתים. לכן משתקים אותו, הוא אומר על הטוב יזכר שמך. אלא על כאן ציפור יגיעו רחמך, מה איתם? אם אדם בא ואומר, מורה עולם, על כאן ציפור, שילוח הקן, על כאן ציפור, הציפור הזאת באה, יש פה ילדים, גוזלים, אפרוחים וביצים, ואתה בא, שלח את האם. זקנה אמא, מרגישה ברגש, כואב לה. למה? יש כשם ראיתי שמביאים, הוא אומר, כואב לאמא, מה תגיד? שמע, זה בהמה, זה ציפור, אין לה שכל, אין כזה דבר. יש לה בהמה את הרגש הזה מול הוולד, וכואב לה על הדבר הזה. שמה? שככה משלחים לה את ה... משלחים את האמא ומשאירים את הוולדות. אז אם ככה, בא אותו אחד ואומר, על כן, כאן ציפור, יגיעו רחמך. למה משתקים אותו? אומרת הגמרא, מחלוקת. רבי יוסי בר אבין, רבי יוסי בר זבידה. חד אמר, מפני שמטיל קינה במעשה בראשית. וחד אמר, שימו לב למשפט הזה, מפני שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים ואינן אלא גזרות. שימו לב מה הגמרא אומר. אותו יהודי רואה את הכאן ציפור. מה הוא אומר? על כאן ציפור הגיעו רחמך. למה להשתיק אותו? אומרת הגמרא, היהודי הזה מה הוא עושה? הוא עושה מידותיו. את המצוות של בורא עולם, אז זה שמשון דן למה קוראים למצוות מידות, מה הקשר? תגיד, עושה מצוותיו, גזרותיו ראשי אומרת, גזרותיו, מה זה מידותיו, מה שאנחנו מידות. טוב, זה שמשון מדבר. עושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים ואינן על הגזרות, למה להשתיק אותו? מה הוא עשה שאתה משתיק אותו? אומר רש"י, מידותיו, מצוותיו. והוא לא לרחמים עשה. אתה לוקח את המצוות של בורא עולם, ומה אתה אומר? על כאן ציבור הגיעו רחמך. ציווי של הקדוש ברוך הוא בתורה מצוות זה לרחמים? לא? אלא להטיל על ישראל חוקי גזרותיו, להודיע שהם עבדיו ושומרי מצוותיו. יש פה בורא עולם, הוא המלך ואנחנו עבדים. אתה לוקח את כל המצוות, שמה? על כאן ציפור הגיעו רחמך. זה לא עובד ככה. הקיום של המצוות אומר שאלוקים ציווה אותנו לעשות מצוות לא לרחמים. אלא מה? יש פה גזרות, חוקים, משפטים, מבין, לא מבין. אתה חייב לעשות מה שבורא עולם אומר. אתה עבד והוא המלך. בדברים שיש לשטן ולעקום להשיב עליהם, מה צורך במצווה הזו? זאת אומרת, זה לא רק מצווה שאתה מתחבר, כולם מבינים, כיבוד הורים וכדומה. לא, יש גם פרה אדומה, יש גם כליים, ומה? הגוי בא אומר, מה אתה עכשיו? מה זה הציווי הזה חס ושלום? מה זה כליים? מה זה פרה אדומה? הוא לא מבין. אבל אתה לא רוצה שאתה מבין כשאתה מתחבר. אתה עבד השם, בורא עולם ציווה, ואתה עושה את הגזרה של השם. יפה. וכשאתה בא ואומר, על כאן ציפור יגיעו רחמך, כביכול, אתה לוקח את המצווה מגזרה ודין של ציווי של מלך לעבדים למקור, לעניין, שכאילו המצוות הן לרחמים, אומר רש"י, והוא לא לרחמים עשה, אז משתקים אותו. טוב, עד כאן דברי הגמרא. רש"י במשנה אומר, אנשים שהיו מראים עצמם כמתכוונים להעמיק בלשון תחנונים, ואומרים, רחום וחנון אתה, ועל כאן ציפור הגיעו רחמך, שאמרת לשלח את האם, אז הם משתקים אותו. בא זרע שמשון שואל, המדרש רבה, כביכול, הפוך מדברי הגמרא, ככה בפשטות. אני אקרא לכם את המדרש. המדרש אומר
שלושה מקומות בתורה ראינו רחמים. זה מדרש יפה, מתוק. באדם, בבהמה ובעוף. איפה מצינו רחמים באדם? אומר המדרש רבה, למה אתה עושה ברית ביום השמיני? הגמרא בנידה אומרת שלא כל הציבור שמחים וההורים מצבים. כי בזמן הגמרא, אישה הייתה טהורה בדיוק, אחרי השבוע הזה של הלידה. זה זכר ביום השמיני, ימול בשר עולתו. כן, אבל הגמרא אומרת בגלל שעבר שבוע. יש גם פירוש, בגלל שתמיד יעבור שבת, נכון. הגמרא אומרת שלא יהיו ההורים עצובים, כן? והציבור שמחים. למה? כי בתקופת התורה, מה כתוב? אחרי שבע ימים לזכר, היא נטהרת. ואז היא מלא, ביום השמיני מול. בא המדרש אומר, לא. זה רחמיו על כל מעשיו. התינוק לפני שבעה, שמונה ימים, לפני שהוא מגיע ליום השמיני, הגוף שלו לא מסוגל לקבל את הברית מילה. ביום השמיני מול בשר עולתו. או, אז מצאנו רחמים באדם. בסדר? יפה. איפה מצאנו רחמים בבהמה? יש לנו מצווה בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. שוחט אותו בצפון, קריית שמונה, ואותו באילת. אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. אז זה מצווה. איפה עוד יש לנו מצווה של רחמים? באיזה גיל הבהמה כשרה לקורבן? יש גיל. או, חמוד, ביופר. באיזה גיל הבהמה כשרה לקורבן? לא לפני שבעה ימים. למה? תן לנו לענות קצת מהעולם. תראו, קראנו מארזו על המדרש, ככה הוא מסביר. אומר המדרש רבה, הוא כותב ככה, כמה רחמים של הקדוש ברוך הוא. ואיפה זה בעוף? שילוח הכל. אומר רבינו עזר השמשון, אז המדרש צועק, שיש רחמים באדם, בבהמה הוא בעוף, ומה המקור שיש רחמים בעוף? שילוח הכל. לרחמים או לא לרחמים? אותו אחד צעק על כאן ציפור הגיעו רחמך, מה אמרת לו? שתקין אותו. ומה המדרש אומר? רחמיו על כל מעשיו, יש לנו מצוות צער בעלי חיים. איך זה מסתדר? תראו את המדרש, אומר המדרש. כותב, איפה המדרש רבה? וו א', כותב ככה, אומר. הנה, ולמה התינוק נימול לשמונה ימים? שנתן הקדוש ברוך הוא רחמים עליו. להמתין לו עד שיהיה בו כוח. וכשם שרחמיו של הקדוש ברוך הוא על האדם, שאתה לא עושה ברית מילה לתינוק לפני שמונה ימים, כך רחמיו על הבהמה, מן העין, שנאמר הוא מיום השמיני והלאה, רק אז מה? אתה יכול לקחת אותו לקורבן. למה לפני שמונה ימים לא? רחמים על הבהמה. ולא עוד אלא, אותו ועד בנו, לא תשחטו ביום אחד. רחמים על הבהמה. וכשם שנתן הקדוש ברוך הוא רחמים על הבהמה, כך נתמלא רחמים על העופות, שנאמר כי קרה כאן ציפור לפניך. אז המדרש אומר, רחמים באדם, רחמים בבהמה, רחמים בעופות. שואל רבינו עזר השמשון, אותו אחד, השתקת אותו, למה? כי אתה אומר לו, אתה לוקח את המצוות של התורה, ועושה אותם רחמים, ואין אלה לגזרות. ומה המדרש רבה אמר? וכשם שנתמלא הקדוש ברוך הוא רחמים על האדם, כך נתמלא על הבהמה, כך נתמלא על העופות. איפה? בשילוח הקן. אז אתה רואה שהמדרש צורק, על שילוח הקן כשם שנתמלא רחמים הקדוש ברוך הוא. אז איך זה מסתדר? אומר הרב, ומכאן נראה בבירור, שעיקר טעם כאן ציפור, משום רחמים. אז איך מסתדר דברי המדרש עם דברי הגמרא? מצד אחד אתה אומר משתקין אותו, מצד שני מה כתוב? של הרחמים. ככה ראינו במדרש. איך זה מסתדר? פה הרב כותב פה, סתם, למה אותו בנו לשחטו ביום אחד? סליחה, למה עד שבעה ימים? אז כותב המארזו על המדרש, הוא מסביר שציווה הקדוש ברוך הוא לא להקריב את הוולד עד שתבוא לכוכב ותרגיש בענת העולם. ככה הוא מסביר. מה שנקרא, תן לו קצת לחיות. אחרי זה קח אותו לקורבן. וכן, לרחם על האימא, שתשעשע בוולדה. רק זה בא, אתה לוקח, לכן, שבעה ימים. טוב, כמובן, יש סודות של התורה, הציוויים, אבל בגדול ככה יש הסבר קצת של טעמי התורה. החינוך כותב, למה אותו ובנו לא תשחטו ביום אחד? לקבוע בנפשנו מידת החמלה. אדם צריך להניג את עצמו במידת הרחמים. אמרת למישהו, יש לך כוס. אתה בא כוס זורק את הכוס. יש לך איזה צלחת, אתה לא צריך. אתה בא כוס זורק אותה. יבוא הפח זבל, ישבור את זה. אבל מה אתה עושה? אתה לא שובר. למה? תניג את עצמך במידת מלכות, לא במידת לשבור, להרוס. יפה, וגם בקראת הטוב. לקבוע בנפשנו מהחינוך במידת החמלה. תניג את עצמך ברחמים. ולהרחיק האכזריות. כשאתה לוקח אותו ובנו ביום אחד, אתה מתקרב לאכזריות ועוזב את החמלה. לכן,
או, תבורך רבי עופר, יישר כוח גדול. לא, זה לא מוצלח ממך. כל מוצלח, זה שהבאת זה מוצלח כבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אז אומר הרב, ולכן אף על פי שתיר לנו אל מיני בעל החיים מחייתנו, הרשב"א אמר לך, כן, אנחנו לא בארגון צער בעלי חיים. אדרבה, אתה שוחט את הבהמה, מתקן אותה, מעלה אותה. לא אומר עכשיו אני מרחם על הבהמה, לא שוחט, לא אוכל בשר, לא. אבל מה? אל תשחט ביום אחד. אומר החינוך, אף על פי שהתיר לנו האל מיני בעלי חיים למחייתנו, ציוונו לבן להרוג אותו ואת בנו ביחד, ולקבוע בנפשנו מידת החמלה. יפה מאוד. אז זה מה שאתה רואה פה בעניין הזה. כי טעם שילוח הקן. באמת יש רמב"ם פלא פלאים במורה נבוכים, שהרמב"ם כותב, את תקשה עליהם מכאן ציבור הגיעו החמך. זה הולך לפי השיטה שאין טעם למצוות. ואנחנו מחזיקים בסברה שנייה, עד כדי כך כותב הרמב"ם בספר המצוות. אז אם ככה, אנחנו שאלנו רבי עופר שאלה, כתוב שאדם שלוקח את המצווה של שילוח הקן, כאילו זה רחמים, כן? ואומר, על כאן ציבור הגיעו החמך, אומר מה, ציוויים של התורה זה רחמים? זה גזרות של בורא עולם שהוא המלך ואנחנו העבדים שלו. אתה מבין, לא מבין, פחות מבין, יותר מתחבר, לא מתחבר. אתה עושה ציווי כעבד בן של מלך. כמובן, אתה לומד את הטעמים, אתה מתחבר יותר, עושה יותר בהתלהבות. אבל זה לא אם אתה מבין או לא מבין, קהילה אם אתה מבין, פרה אדומה אתה מבין. אז כיבוד הורים אתה מתחבר. אבל זה לא עובד ככה, אתה עבד השם. הוא הולך ואומר, כאן ציפור הגיעו רחמך. אז משתקים אותו. מצד שני, במדרש כתוב לכם לה. עוד שאלה, יש עוד מדרש בהמשך. כותב המדרש, יש מצוות שהשכר שלהם זה להיות עשיר. יש מצוות שהשכר שלהם זה כבוד. איזה מצוות זה עושר? אז הוא אומר פה, עשר תעשר בשביל שתתעשר. איזה מצוות זה כבוד? רודף, צדקה, ימצא חיים, צדקה וכבוד. ככה מביא פה. שואל המדרש, מה השכר על שילוח הקן? אומר המדרש, אתה יודע מה השכר על שילוח הקן? יפה, מה עוד? ייטב לך. ייטב למערכת הימים. אומר המדרש עוד חידוש. מה הוא אומר? כותב ככה. במדרש בו ג' יש מצווה שמתן שכרה כבוד. יש שמתן שכרה עושר. ומתן שכרה של מצווה זו שלא רק כן. מה מתן שכרה? אומר שאם אין לך בנים, נותן לך בנים. בא בן אדם, מחכה לילדים, אין לו ילדים. איך תעשה שילוח הקן? אין לך בנים? איך המדרש רומז את זה? שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. מי זה הבנים? הילדים, תיקח אותם. מאיפה תיקח אותם? מורה אומר, אני אתן לך. שלח, תשלח את האם, אתה עושה שילוח הקן, ואת הבנים תיקח לך. זה סגולה, זה רע של קיימה. מדרש רבה. כן? מה השכר? נותן לך בנים. שואל הרב, רבנו עזר שמשון, מה הקשר בין שילוח הקן לילדים? כתוב את הבנים תיקח לך, מה הקשר אבל? איך אדם עושה עכשיו מצוות שילוח הקן? מה הסגולה לזה? כן, הוא עושה קודם כל את המצווה. אבל מה? הוא זוכר בעזרת השם בזכות זה גם, חוץ משארת הארכת הימים וכו', זוכר לילדים. מה הקשר בשילוח הקן לילדים? שהוא מרחם על האמא, שלא תראה את הילדים שלוקחים אותם. אבל הוא שולח את האמא כשהילדים שם, אם הילדים לא שם אין מצווה. שלח צריך את האם ואת הבנים תיקח לך. למה הוא שלח את האמא? שלא תראה איך לוקחים את הילדים. אתה אומר שלא תראה את זה, מדין הרחמים. מדין הרחמים, כן. אז בגלל שהוא ככה ריחם עם האמא אל הבנים, הוא יזכה גם לבנים. אתה אומר עצם הרחמים בנקודה הזאת שהוא שלח. אתה אומר עצם זה שהוא יעיף אותה זה. אבל הוא ריחם פה בבחיר הבנים, יפה. כן. להבין את העניין, אם השולח לכן, אם אני רוצה להגיד ציפור בבית... לא בבית, כתוב כי יראה כאן ציפור בדרך. בדרך? בדרך, אבל יש כאלה אומרים שמפקירים את זה וכולי, אבל... למה לשלח? כתוב שרצה את הבנים לקח פעם היה פה חכם אחד אמר, ואז היינו באמת שיש בזה פלפול. אם אחד אומר, אני לא צריך את הבנים. האם התורה ציוותה, שלח תלך את האמא, את הבנים תיקח לך, אתה רוצה את הבנים, את צייר את האמא, איך הוא אמר, תוזיז את האמא ואז תיקח את הבנים. אחד שאומר, אין לי מה לעשות בבנים. יש מצווה או אין מצווה. יש בזה פלפולים, נידונים, בנושא עצמו. אבל אתה רואה שמה, שאותו אחד עושה את זה זוכה בבנים. אז זה שואל רבנו, אז שתי, יש לנו שאלה אחת. מצד אחד אתה אומר, שמי שלוקח את שילוח הקן לעניין של רחמים, אתה משתיק אותו. מצד שני, המדרש אומר, איפה מצאנו בתורה רחמים שעושים ברית ביום השמיני, שהילד קצת יתחזק, ובהמה, שאתה לא שוחט את האמא ואת הבן ביום אחד, ומה עוד אמרנו, שאתה לא, לפני שבעה ימים, אתה לא לוקח אותו לקורבן, בעופות שילוח הקן. מבאר בן הזה ראשון דבר יפה, תראו איזה דבר מתוק אומר הרב. אומר הרב, קודם כל נקדים, המדרש אומר
ששילוח הקן זה במהר את הגאולה. כולם רוצים משיח, עכשיו מקור משיח. אומר המדרש, מה הוא שלח, שלח את האם, קיימת שילוח הקן, אתה ממהר לבוא מלך המשיח. למה? הוא אומר, גם במלך המשיח כתוב שילוח, משלחי הרגל, השור והחמור. מה הקשר למשיח? משלחי הרגל, השור והחמור. אז הייתי שמסבירים, מי זה שור וחמור? שור מי זה? יוסף. משלחי הרגל, השור, יש לו משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אז הוא אומר, זה לשון שילוח. לכן שלח שלח את האם, זה כנגד המשיח, שנאמר הוא משלחי הרגל, השור והחמור. ועוד אליהו הנביא, שמה כתוב על אליהו הנביא? הנה אני שולח לכם את אליה הנביא, וישיב להם אבות על בנים, לבנים על אבותם. מה זה לאבות על בנים? הוא אומר, פעם האבות הם מחזיקים את הבנים. הוא אומר, היום הבנים מחזיקים את האבות. זה לפה ולפה. לאבות על בנים, לבנים על אבותם. אז מה זה שלח, שלח את האם? אתה שולח את האמא, ואתה מביא את אליהו, שנאמר בו, מה כתוב אליהו? הנה אנוכי שולח לכם. שולח, שולח. לכן שילוח הקן זה קירוב גאולה. עכשיו תראו איזה יופי. אומר רבי אלעזר השמשון, אם אתה אומר שמי שמקרב את הגאולה, שולח שילוח הקן, הוא מביא את הגאולה, יש עוד גמרא ביבמות. הגמרא ביבמות סמ"ך ב' אומרת, אין בן דוד בא עד שיכלו כל נשמות שבגוף. מה זה גוף? רש"י, הביא את זה פה בעוז הדרת הרש"י על הגמרא. אומר רש"י גוף, תמיד ידעתי גוף, זה מקום למעלה. אתה אומר לילד, למשל יש לך, הילד הגדול השתתף בחתונה. והילד הקטן עוד לא נולד. אז מה אתה אומר לו? אתה לא היית פה, היית פה, למעלה היית. איפה היית? איפה הנשמה הזאת הייתה לפני שהוא בא לעולם? אומר רש"י, גוף פרגוד שחוצץ בין השכינה למלאכים. ושם רוחות ונשמות נתונות שנבראו מששת ימי בראשית. העתידות תינתן בגופים עתידים להיברות. אומר רש"י, מה זה גוף? כל אמורים את שכן שמות שבגוף, יכול להיות שבגוף. כל ילד שאדם מביא לעולם, זה קירוב המשיח, קירוב הגאולה. למה? כל עוד שהנשמות למעלה בגוף הזה. מה זה הגוף אמרנו? רש"י מסביר. פרגוד שחוצץ בין שכינה למלאכים, ושם הרוחות הנשמות נתונות. כל עוד שמה? שהנשמות עוד שמה, אי אפשר משיח. אז כל ילד, בעצם מה זה? קירוב הגאולה. עוד ילד יהודי, עוד עבד השם, זה קירוב המשיח. אומר, עכשיו תראו איזה יופי. אם כתוב שמה? שקירוב הגאולה זה על ידי שמה שהוא מביא עוד ילדים ועוד ילדים. אומר רבנו עזר השמשון, כיוון שהמתן שכר של שילוח הקן זה למהר את הגאולה, ואיך אמרים את הגאולה? צריך לזרז את הנשמות שם, נכון? אם יש עוד נשמות, אי אפשר להביא את המשיח. אז אומר הרב, תראו איזה חשבון יפה. אז בורא העולם אומר לו, אתה עשית שילוח הקן, למה? שילוח הקן, מיהרת את הגאולה. עכשיו, כדי למהר את הגאולה, מה צריך לשחרר נשמות? אז הוא יזכה בנשמה. הוא מביא את ה... הוא שולח את הקן, הוא ממהר את הגאולה. כדי למהר את הגאולה, מה צריך? צריך שיחלו נשמות שבגוף. אז אומר לו בורא העולם, משום מה יפקדהו הקדוש ברוך הוא בילדים, שיחלו על ידו במהירות כל הנשמות שבגוף, ואז תבוא הגאולה. אתה מביא פה עזר השמשון. אז ממילא מי ששתה שילוח הקן, הוא ממהר את המשיח וזוכה בבנים. אז אומר הרב, אבל זה עכשיו הסברת לי מה הקשר שילוח הקן לילדים. אבל מה הקשר שילוח הקן למשיח? נכון, פה כתוב שלח, שלח את האם, ופה כתוב שלח לכם, וכתוב שחרר הגשור והחמור. אבל מה הקשר בין שילוח הקן לבין משיח? הוא עושה שילוח הקן, איך זה קשור למשיח? אז תראו, כותב פה הרב, מביא פה את הזוהר הקדוש, תראו דברים נפלאים. אומר הזוהר הקדוש, כותב ככה, העוף, לכאורה, אומר הרב, אתה לוקח את המצווה הזאת של שילוח הקן? איזה רחמים יש בה? מסתכל בעין רגילה, לוקח מאמא, עם ילדים, מפריט האמא. למה? הוא רוצה את הביצים, הוא רוצה את העופות למטה, את הגוזלים. סליחה? יש פה אמא עם ילדים. לא, אני מפריד את האמא ולוקח את הבנים. איפה הרחמים פה? לכאורה, עד רבה. זה נראה, אומר הרב, הפוך מידת הרחמים. אלא, אומר הזוהר הקדוש, העוף הזה, האמא הזאת שהפריחו אותה, זה לא בזכר, לכן צריך להיזהר, שעושים שילוח הקן, יש אנשים עושים בכלל מפעיל את האבא, זה בכלל לא המצווה, שלח שלח את האם. אז רוב שעות היום, מי נמצא? האמא, האבא, צריך לדעת את זה. כשעושים שילוח הקן, צריך לבאר את כל הפרטים, לא רק הפרטים מעשיים, פרקטי, שלא יעשה בכלל עבירה, שלא יעשה בכלל שהוא לא עושה את המצווה. אז הוא אומר, הזוהר הקדוש כותב, מה קורה עם העוף כאשר מצערים אותה לכאורה? אומר הזוהר הקדוש, אותה העוף כאשר היא פורחת מגוזליה ומשתלחת מעל בניה, מצפצפת והולכת, ולא יודעת לאיזה מקום הולכת. היא לא יודעת לאיפה. היא לא חוזרת? תראה מה הוא כותב. הגמרא אומרת, שלחת שלח אפילו 100 פעמים, מלכה וחוזר.
נודדת לאבד עצמה. אומר, מרוב צער האימא הזאת היא רוצה לאבד עצמה. הקדוש ברוך הוא רחמיו על כל מעשיו. צריך לדעת שפעמים בן אדם חושב דברים בפוג, דברים נהל. הקדוש ברוך הוא שאנחנו אומרים פותח את ידיך ומשביע לכל חי. מה זה כל חי? מביצי קינים עד קרני רעמים. אומר בעל שם טוב, יש איזה תולעת חמלה, ואתה רואה פתאום עלה נופל. אומר הקדוש ברוך הוא, ריחם על התולעת הזאת שהיה לה שמש. הפילה עליה בדיוק תעלה, שיהיה לה צל. אז אתה חושב, דברים, הכל מה שקורה איתך, כל שליה שיש פקק, הלך לך, צעקו עליך, אמרו, זה הכל השגחה בית השם. אתה מפוקח, כל שליה ושנייה מה קורה איתך. אין דברים ככה קרו, הוא הלך, הוא עשה, אין כזה דבר. זה הכל מבורא עולם. אומר הזוהר הקדוש, שימו לב, ורחמיו על כל מעשה, מי זה כל? אפילו על יתוש זעיר. אתה רואה יתוש ואיך להרוג אותו, שלא יוצא לך איזה עקיצה. הקדוש אומר, אני מרחם אפילו על יתוש זעיר, כזה קטן. הגמרא אומרת שיתוש זה בריאה קלה. אומר רש"י, למה זה בריאה קלה? אין לה עצמות. אז היתוש הזה, אומר בורא עולם, רחמיו על כל מעשיו. או רבה, אפילו על יתוש זעיר, רחמיו על הכל. אז הקדוש ברוך הוא מרחם על היתוש הקטן הזה שמסתובב. גם עליו הוא מרחם. ממילא בא עכשיו העוף הזה, והוא מה הוא עושה? הוא הולך לבורא עולם, בורא עולם רואה, הוא הולך להתאבד עוד שנייה העוף הזה. למה? העיפו אותו מהילדים שלו, הפרידו אותו. עכשיו, יש מלאך, אומר הזוהר, שממונה על העופות. מה קורה עם המלאך הזה? אותו הממונה על העופות, הולך לבורא עולם. אומר רבי עופר, הממונה על העופות, שרואה את העוף כמה הוא מצטער, הולך לבורא עולם. והקדוש ברוך הוא מתעורר על בניו. זאת אומרת, העוף, כביכול שאתה רואה את העוף, מה אתה אומר? שמע, תראה את העוף הזה. הוא מצטער. המלאך שאחראי, יש פה בשח, מביא פה את רבינו עזרא שמשון, איך השח כותב את זה? השח כותב ככה, הוא אומר, כותב פה השח, שר הממונה על העופות, שהקדוש ברוך הוא רואה איך הוא מרחם על העופות, אומר בורא עולם, הוא שר שממונה על העופות, מרחם ככה על העוף. אומר בורא עולם, ואני, שמה? שזה הבנים שלי, עם ישראל, בגלות. תראו איזה מילים, ממש מתקשר למה שקורה עכשיו. הוא אומר, בורא עולם, כל שכן אני, שאף על פי שישראל, כן, אומר הרב, שאף על פי שישראל, שלא עושים רצונו של מקום לקיים עבדים, הוא אומר, בורא עולם, אני מרחם אבל על הבנים שלי. למה? שימו לב, אם השר שממונה על העופות, כואב לו על מה? על העוף שהוא אחראי, עליו, שככה העוף הזה מצטער, אז בורא עולם אומר, הילדים שלי, שגולים וסובלים, ונמצאים בגלות קשה, כן, וכל הבלגן שמזיבם, איזה רחמים. אז אתה עושה שילוח הקן, זה נראה אכזריות בהתחלה. שולח את העוף, והעוף נפרדת, אבל אומר הזוהר הקדוש שהעוף הזה, הולך למעלה, אז מה קורה? אז הקדוש ברוך הוא מתמלא רחמים עלינו. אז אותו אחד שעשה שילוח הקן, איזה רחמים הוא מעורר למעלה? אומר הזוהר הקדוש, תראו איזה מילים. הוא אומר, אותו הממונה על העופות הולך לבורא עולם, והקדוש ברוך הוא מתעורר על בניו. ואז מה קורה? בת קול יוצאת ואומרת, כציפור נודדת מן קינה, מהקן שלה, כן איש נודד במקומו. מה הכוונה? מתעורר הקדוש ברוך הוא ברחמים, על כל האותם ההולכים ונודדים ממקום למקום. יש אנשים שאין להם בית, כן? עשרות אלפים נודדים. איפה? אין. מה הסוף? מה יגיע? מה יהיה? מאשים את זה, מאשים את זה, תעזוב. תפסיק להתעסק בשטויות, תפסיק להתעסק בבובות. יש פה בורא עולם, זה הוא. תפנה אליו את העין, תתפלא אליו. מה אנחנו צריכים לעשות? להשתתף בצער. ראיתי חתם סופר אומר, את מי בורא עולם בוחר למנהיג ישראל? אותו אחד שכשכואב לו הצער של עם ישראל, הוא אומר, בוא, אתה תהיה המנהיג של עם ישראל. אומר משה רבנו, וירא בסבלותם, בוא, אתה המנהיג. גדעון, למדנו עליו לפני כמה שבועות. הוא אומר, גדעון, הוא היה עשיר. למה הוא הלך לחוות שם? מה אתה הולך לחוות הולך לחוות שם בזיתים, לא יודע, בתבואה, מה? שלח את העבדים שלך, אומר, לא, לא, לא. עם ישראל בצער, גם אני בצער איתם. הוא אומר, ככה אתה רחמן? ככה אתה אכפת לך מהבנים שלי? בוא, אתה תהיה מנהיג ישראל. נהיה גדעון, נהיה המנהיג של עם ישראל. אז מה הפשט בזה? איך יכול להיות? כי אתה אכפת לך מהשני. לא מה אני, מה טוב לי. אומר הקדוש ברוך הוא, מתעורר רחמים על כל אלה שנודדים, על כל השבורי לב. מי הרופא של שבורי לב? אתה אומר בבוקר, כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים לבד תהילה, הרופא לשבורי לב.
מי הרופא של השבורי לב? יש אנשים שבורים בלב, בוכים, כואב להם, מי הרופא שלהם? מי דואג להם? מי אכפת להם? מישהו אכפת לו ממנו? הוא אומר, כן, אני אכפת לי. הרופא לשבורי לב, הוא מחבש לעצבותם. מה זה מחבש? אתה יכול לשים, בן אדם יש לו שבר ביד, הוא שם גבס. אבל עצבות, מרירות, סבל, אתה לא, איך תחבוש אותו? יש לך גבס שיכול ללב שבור? אין כזה דבר, לבור עולם יש. הוא מחבש לעצבותם. פעם שמעתי הרב מוגלים דיבר, אז הוא אומר, רופא לשבורי לב, הוא מחבש לעצבותם. את העצבויות, המרירויות, אין רופא שיכול לרפות. יכול לתת לך כדורים, יכול לשמוע אותך, אבל רופא, רופא, תן רופא מי שמרפא, רק בור עולם. הוא יכול היחיד שיכול לדבר איתו, והוא ישמע אותך, והוא יכול להפוך את הלב, לעשות אותך שמח, אין מישהו אחר כזה. רק בור עולם. רופא לשבורי לב, הוא מחבש לעצבותם. והוא רופא והוא מרפא. אז אומר הזוהר הקדוש, ברגע שככה כשבור הוא מתעורר ברחמים על השבורי לב, על הנודדים, על השבורי כוח, ומתעוררים רחמים על כל העולמות, וחס עליהם, ומוחל על החטאים של הגולים, של הנודדים במקומם. גלות מחפרת עוון. נודד מפה, לפה, לא הולך לפה, כן? הקדוש ברוך הוא מוחל על העוונות. למה? גלות מחפרת עוון. וחס עליהם, ולא רק עליהם, על כל העולם. ועל זה אמר הקדוש ברוך הוא, תשלח ותניח את הציפור לחוץ. אתה לא מבין, מה זה שלח את האם? מה, אתה לא מתעורר רחמים? הוא אומר, לא, הציפור הזאת תעלה למעלה, עוד שנייה תתאבד, ואז יבוא מלאך ועורר עליה רחמים, והקדוש ברוך הוא מתעורר עלינו ברחמים. מי עשה את כל זה? אותו אחד שעשה שילוח הקן. תראו כמה הוא טיב לעם ישראל. אומר הזוהר, והיא מעוררת רחמים, מי הגורם לחוס על העולם ולעורר רחמים? אותו אדם ששלח את אותה ציפור לצער אותה. יש כוח השפעה, תדעו לכם. קראתי באחד מהספרים, נגיד לכם מי כותב את זה, את זה בנביא של עוז והדר. הוא אומר, בשם ספר זרע הקודש, אחד מחמי החסידות. הוא כותב, כתוב שכשבור אמר לגדעון, לך ברוכך הזה והושע את ישראל. מה זה לך ברוכך הזה? גדעון המליץ זכות על עם ישראל. הוא אמר לבורא העולם, עם ישראל, אם הם זכאים, תושיע אותנו. תראה כמה אויבים. כתוב שעם ישראל מתחבאים במערות. מתחבאים במערות מהפחד מהאויבים. הוא אומר, בורא העולם, תרחם על הבנים. למה? הוא אומר, אתמול היה ליל הסדר. הם אמרו, בצאת ישראל ממצרים. אז הוא אומר, בורא העולם, אם אנחנו זכאים, תרחם עלינו. ואם תגיד שאנחנו לא זכאים, עם ישראל שיצאו ממצרים, מה היה אז? כתוב על העובדה עבודה זרה, לא עובדה עבודה זרה. ואתה רחמת עליהם, זאת אומרת, אתה מרחם גם על הפושעים. גם על המורדים בך יש לך מידת הרחמים. אז תרחם, אבל כבר ככה אתה. ככה אתה מדבר על הבנים? יש לך כזה קו זכות על העם שלי? לך בכוחך הזה והושע את ישראל. לך, אתה תושיע אותם, כן. איזה כוח? לך בכוחך הזה. הוא אומר הרב, בשם ספר זרע הקודש, לך בכוחך הזה, תכף כשלימץ הנגוריה עליהם, יתהפך מידת הדין לרחמים. דבר טוב על יהודי, אומר בשנייה אתה הופך מידת הדין לרחמים. למה? כי דיברת טוב, תראו מה הוא כותב. תכף כשהצדיק מלמד זכות על האדם, תכף נתהפך מידת הדין לרחמים. בא בן אדם, אומר אני מוצא בו קו זכות. אומר הצדיק מצא קו זכות, הוא רשע, עשה מה... דבר עליו טוב. אומר באותה שנייה, הפכת מידת הדין לרחמים. לך בכוחה זה שמה? שמצאת את הטוב ביהודי, והוא שאלה, אתה תתפס את כל הדברים הרעים שבו. תחפש איפה הוא טוב. הוא אומר, איך שהצדיק מליץ טוב על היהודי, הוא הופך מידת הדין לרחמים. והנה, זה מה שקרה שם. אצל גדעון מה היה? אויבים, סונים, שבע שנים, סבלו, סבלו, סבלו. בא גדעון, אמר בורא העולם, בצאת ישראל ממצרים, אתמול בלילה, הם אמרו אגדה של פסח. עם ישראל, תרחם עלינו. אם זכאים, זכאים, אם לא זכאים, גם במצרים רחמת. אפילו שלא היו זכאים. אז תרחם עלינו, בורא העולם, בבקשה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. לך בכוחך הזה והושע את ישראל. למה? תמליץ טוב על עם ישראל, דבר טוב על היהודים. אז אומר רבנו, אומר בשם הזוהר הקדוש, אותו אחד, עורר רחמים, שהוא שלח את הציפור. ככה מתורה הקדוש ברוך הוא מתעלה רחמים, על כל אותם העצובים, על כל בעלי הצער, על כל אותם הנודדים. לכן כתוב על האדם הזה, מה שאמרת רבי דניאל, ייטב לך, הארכת ימים. למה? אתה עשית טוב לעם ישראל, עוררת רחמים על עם ישראל, מצאת בעם ישראל רחמים, אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אתה עשית טוב לעם ישראל, כנגד זה מידה, כנגד מידה, ייטב לך וארכת ימים. זה זכות של מה? שאדם שמעורר רחמים. לא לדבר על היהודי. מביא הרב, תפארת שלמה מרדומסק, מביא איזה הרב אמרמי, אתמול זכיתי להעתיק אותו, ברוך שמצאתי אותו בסוף, הוא כותב ככה, ראש השנה, כולם רוצים להתכונן, כולם רוצים להתחזק. אומר התפארת שלמה, תראו איזה יופי, הנראה לרמז, כתוב, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע.
אומר, התפארת שלמה אומר אדומסק, נראה שזה רומז על ראש השנה הבא עלינו לטובה. כי תצא מחנה על אויביך, אומר התפארת שלמה, מה זה? כי תצא מחנה על אויביך. הוא אומר, האויבים, מי זה האויב הכי גדול של האדם? רבנו בחיי אומר, שחזרו מהמלחמה, מה הוא אמר להם? וואי, עכשיו איזה מלחמה יש, אמרו לו, זה תן לנו לנוח. חמת היצר. מה זה היצר? הוא אומר לך לעבור עבירות, ואדם מהעבירות שלו מה הוא בורא? מסתינים, מקטרגים, סתנים, מלאכי משחית. איך אומר הרב? הוא אומר, אתה אומר לדוד השם הורי ואישי. מה אתה אומר? דוד השם הורי ואישי. נכון? אחר כך מה אתה אומר? הוא אומר שהאויבים האלה, מה הם רוצים לעשות? בקום עליי מרעים לאכול את בשרי. ומי זה המרעים האלה? הוא אומר הרב, המרעים זה העוונות שהאדם עשה במשך השנה, שהם ברו משחיתים, שהמשחיתים האלה לא רוצים להרוג את האדם, לאכול אותו, לאכול את בשרי. אז מה יעשה האדם? תראו איזה פטנט. הוא אומר הרב, נראה לרמז על ראש השנה הבאה לנו לטובה, אשר מחנות הסתרא אחרא קמים על האדם ביום הדין. הוא אומר, האדם ברא מזיקים, עוונות, עשה, פגם. הוא ברא מחנות של סתרא אחרא, והם רוצים לבוא לכלוא את האדם, לאכול אותו. מה הוא יעשה? מי יכול לצדק לפניך? מה הוא אומר? הרב, תראו איזה יופי. הוא אומר, התפארת שלמה, ועיקר ההכנה על יום הנורא הזה, תן לי איזה הכנה, מה? עיקר ההכנה, להיות אחווה ורעות בין בני ישראל. אומר הבעל שם טוב, הוא תרועת, מלך בו. מה זה תרועת? אומר הבעל שם טוב, רעות, חברות. שלום עם כולם, מסתדר עם כולם. הוא אומר, אתה אומר, אריהו, נכון אנחנו אומרים שמה? בחצוצות וכל שופר, אריהו לפני המלך השם. מתי אתה תוקע בשופר? ראש השנה, אריהו. מה זה אריהו? אומר התפארת שלמה, אריהו, מה זה אריהו? זה ההכנה של ראש השנה. רעות, חברות, להיות בשלום עם כולם. ועיקר ההכנה על יום הנורא הזה, להיות אחווה ורעות בבני ישראל. הוא אומר, מה זה אריהו לפני המלך השם? אריהו לשון אחווה רעות. הוא אומר, וזה הכוונה. כי תצא מחנה על אויביך. מי זה האויבים? איזה אויבים? לא אלה. הוא אומר, אלה זה בובות. מי האויבים של האדם? האויבים זה המחנות סתרא אחרא שהוא ברא מהעוונות שלו. ואיך הוא אומר, אז מה אני אעשה? מה יהיה? הוא אומר, הרב, ונשמרת מכל דבר רע. אתה רוצה להצליח את יום הדין? את ראש השנה? אני לא אצטרך לך כל חי. עוונות, סתרא, מה איך תצליח? נשמרת מכל דבר רע. מה זה לשמר דבר רע? מה זה לשמר מדבר רע? לבל ידבר רע על חברו. אל דבר רע על אף אחד. ולא יראה כלל וחסרונו. רק במעלות. תחליף משקפיים. תסתכל על כולם רק טוב. איך? אבל תראה איזה פה. איפה הוא טוב? תחפש איפה הוא טוב. זה מה שאומר הרב. רק במעלות חברו. וזה הכנה ליום הדין. להוציא משפטנו לאורה. כי אם האדם מחזיק את חברו בחזקת צדיק, יכתבו אותו בספר צדיקים. וואו, שמעתם אומר התפארת שלמה? מי לא רוצה להיכתב בספר צדיקים? אומר התפארת שלמה, אם אתה תסתכל על החברים שלך שהם צדיקים, תמצא את ההוא בכיבוד הורים. אבל הוא זה, חלל שבת, ההוא פוגם פה, תמצא בו איפה הוא טוב. אומר התפארת שלמה, אם אתה תסתכל על החברים שלך, בדברים שהם טובים, תמצא את ה... איך אומר שרבי נחמן מליז'נסק אמר בתפילה שלו? ונראה במעלת חברינו ולא בחסרונם, הוא אומר, אתה תיכתב בספר צדיקים. וזה מה שכתוב, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. מי זה האויבים? הוא אומר, זה החילות של סתרא אחרא. אלה המסתינים שאדם ברא בעוונות. איך הוא יכול לעמוד מולם? איפה הוא? מי הוא? איך הוא יכול... הוא אומר, אתה רוצה להצליח בראש השנה? נשמרת מכל דבר רע. אל דבר על יהודי. אבל אם יש קטע בעניין של להזהיר מישהו, אז אתה חייב? מאהבה. מאהבה, בגלל שאתה אוהב אותו. אדם שהוא מזהיר את הבן שלו, הוא לא רואה רע בילד. מה הוא אומר? אני אוהב את הילד, ואני אדריך אותו באהבה שהוא ילך בדרך הנכונה ולא ייפול. כן, אבל אם אתה רואה מישהו שהוא עושה מעשה לא טוב... אתה מסביר לו יפה, אבל מאהבה. אל תראה בו את הרע. אתה מבין? כשאתה רואה את אותו אחד, שהוא נגיד עכשיו עושה איזה דבר. אתה יכול להסתכל על הרב, אתה יכול להסתכל על אלף דברים טובים שיש בו. איזה כיבוד הורים, איך הוא מכבד את אשתו, איך הוא מתנהג יפה לילדים. אתה מבין? איך הוא מתנהג יפה לשכנים. כל אחד יש בו משהו טוב. השאלה מה אדם מוכן להסתכל. אומר, אתה רוצה להצליח את יום הדין הזה? תתחיל להסתכל על הטוב. נשמרת מכל דבר. תראו מה הוא כותב. אדם רוצה פתח הצלה ליום הדין. מי יכול לעמוד ביום הדין? אומר הרב עוד הפעם, ועיקר הכנה על יום הנורא, להיות אחווה ורעות בין בני ישראל. הריהו לפני המלך השם. וזה מה שהוא אומר. הוא אומר, לבל ידבר על חברו. הוא הביא משל בשם הרב מרמי, הביא משל בשם החידה. הרב חידה כותב שהיה מלך אחד, שהיה לו איזה עבד שם, איזה שר, שהוא מאוד מאוד אהב אותו, ושמח עליו, בעיניים עצומות. אמר לו,
לאף אחד פה בארמון אני לא מביא נשק. אני מפחד, פתאום יסתובב להם משהו, יבוא, יהרגו את המלך. אמר לו, אתה היחיד שאני רגוע איתך. אותך אני מכבד, מעריך, סומך עליך, מביא לך נשק. רק אתה היחיד צורך בארמון עם נשק. וואו, המלך, תודה רבה, תודה רבה. הוא אומר, עבר כמה חודשים, הוא כנראה קצת עלה לו הגאווה שהמלך הקטן לא. בא למלך עם האקדח, איים עליו. הוא אומר, אתה לא מתבייש? אני היחיד בארמון שסמכתי עליו, זה אתה. ואתה בא כאן נגדי? אתה לא מתבייש? הוא אומר, החידה, זה המשל. אומר, מה הנמשל? אומר, הנמשל, הקשבור הוא אומר, למי הבאתי פה? לבהמות? אין פה. לחיות? אין פה. לשרצים? אין פה. מי היחיד בעולם שקיבל פה? את הכוח רוח ממלא לה. מי היחיד שקיבל בעולם? האדם. הוא אומר, אתה היחיד שנתתי לך את הנשק הזה שקוראים לו פה, אומר החידה. ואתה תיקח את הנשק הזה ותדבר נגד הבנים שלי? הוא אומר, לכן כבר הוא כל כך כועס. עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים, לשון הרע. מה, אתה יודע, הוא אומר, זה כמו בן אדם עבד עבודה זרה. גילוי עריות שפיכות דמים, מה הוא עושה? סך הכל דיבר רע. הוא אומר, הבאתי לך את הכלי הכי חזק בעולם, שאין לאף אחד. למה? כי שמחתי עליך. הוא אומר, ואתה תיקח את הפה הזה, תדבר רע על יהודים, תמצא את החבר, את הרע שלו, נראה במעלת חברינו ובחסרונם. הוא אומר, הרב, זה פתח הצלה ליום הדין. זה מה שהוא אומר פה, תראו מה הוא כותב. לבא לדבר על חברו, ולא יראה כלל בחסרונו, רק במעלות חברו. וזהו הכנה ליום הדין להוציא משפטנו לאורה. וזהו הכנה ליום הדין להוציא משפטנו לאורה. למה? כי אם האדם מחזיק את חברו בחזקת צדיק, גם יכתבו אותו בספר הצדיקים. ככה כותב תפארת של עומר אדום. אם האדם מחזיק את חברו בחזקת צדיק, יכתבו אותו בספר הצדיק. תראו כמה כוח יש לאדם בהבטה שהוא מסתכל על השני. הוא מדבר רק טוב, לא מדבר על אף אחד רע. מוצא בכולם את הטוב, פתח הצלה. זה תפארת שלמה. אומר הרב, עוד נביאים, באותו סגנון, תראו איזה יופי. הוא כותב פה, כתוב ככה, במדרש, תנחומה, בפרשת שופטים, ראיתי את זה וגם הביאו את זה בעוז והדר, ושפטו את העם משפט צדק, ראינו ככה, נכון? מה זה שפטו את העם משפט צדק? אומר המדרש, שימו לב, שיהיו מתין את העם לכף צדק. מה הכוונה? אמר רבי יהודה, שיהיו מתין ומלמדים עליהם זכות לפני בורא עולם. מה התפקיד של הצדיקים? תחפש איפה יש טוב ביהודים, תמליץ זכות עליהם לבורא עולם. שיהיו מתין ומלמדים עליהם זכות. על מי? על העם. שפטו את העם משפט צדק. זה לא רק בבית משפט, בבית הדין, תחפש לשפוט העם צדק. לא! המדרש מסביר שיש פה גם דרש. אמר רבי יהודה, שיהיו מתין ומלמדים עליהם זכות לפני בורא עולם. לא בבית דין. זה פשוטו של מקרא. אבל מה המדרש אומר? שמה זה שפטו את העם משפט צדק? תמליץ זכות על היהודים אצל בורא עולם. ממי אתה למד? איפה לומדים את זה? מגדעון, שדיברנו. שבימיו היו ישראל בצרה. אמרתי לכם, 7 שנים סבלו, התחמו המערות, לא זרו חיל. והיה הקדוש ברוך הוא מבקש אדם שילמד זכות. אומר המדרש ברוך הוא לא מחכה. מישהו יגיד טוב על העם שלי. מי זה? איפה? נו, מישהו יפתח את הפה וימליץ טוב. הוא ימליץ טוב בעדנו. מישהו מוכן לפתוח את הפה להגיד טוב על הילדים שלי? מחכה, בורא עולם אומר לך. איך? אבל בורא עולם תראה עשור עבירות. כתוב שם שפיתמו עגל 7 שנים. שהוא יהיה הכי טוב, הכי מובחר לעבודה זרה. כאלה עבירות, כאלה דברים קשים, ובאמת סבלו שמה. ובתוך כל הבלגן הזה, מה בורא לא אומר? נו, מישהו פה מוכן להגיד זכות על הבנים שלי? אתם בנים שלי, אבל הם סובלים. נכון? ומחכה מישהו שימצא טוב. אומר המדרש, והיה הקדוש ברוך הוא מבקש אדם שילמד זכות, ולא היה מוצא. שהיה הדור דל במצוות ומעשים. מסתכלים ככה, איפה, מה יש למצוא זכות? איפה עבירות, פה זה, בקושי יש מצוות, בקושי זה. אבל תסתכל על קצת מצוות האלה ותשבח אותם. תמצא זכות ביהודים. אין, מחכה בורא עולם, מחכה. אומר, כיוון שנמצא זכות בגדעון, שלימד עליהם זכות, מה שלמדנו, מיד נגלה אליו המלאך. לך בוחר זה וראשה את ישראל. איזה כוח? אומר המדרש, שלימד זכות. אז בורא עולם מחכה, מי מוכן לדבר טוב על הבנים שלי? ואז מה קרה? עם ישראל לא שום. 7 שנים, סובלים, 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 למה? הוא אומר, מחכה, מישהו יגיד טוב. אז אומר הרב, זה אתה צריך ללמוד. כמה חשוב אדם שידבר טוב על עם ישראל. למצוא קו זכות בעם ישראל, למצוא דברים הטובים בעם ישראל. זה מה שקדוש ברוך הוא מחכה. וזה מה שראינו גם בתפארת שלמה. יש בן ישחי, היום היה אלול של בן ישחי. מה אומר הבן ישחי? ראית את זה... אה? כן, נכון. היום או אתמול? לא, לא, היה. כן, היה היום בצהריים, היה פה איזה, ברוך השם. אז תראו מה כותב בן ישחי, ראיתי את זה במודעה, פתחתי, ברוך השם, מצאתי את זה. ובן יהוידע כתובות. זה היה, היה כבר. מה כותב בן ישחי? זה הערה התחצות. מה כותב בן ישחי? כיצד מרגלים לפני הקלה, גמרא בכתובות.
מה זה כיצד מרקדים? מה אתה מבין? ריקוד, נכון? מגמה עונה, קלה נעה וחסודה, קלה כמו שהיא. אז יכולה להיות לכתוב, כיצד משפחים את הקלה, מה הקשר מרקדים? מה הקשר ריקוד? אם היית עולה לכיצד מרקדים, כדאצ'קה, הבנתי. כיצד מרקדים, רבי יהודה כתוב שם רוקד עם הדסים, הבנתי. אתה לא עונה את זה. כיצד מרקדים לפני הקלה, קלה נעה וחסודה, אז אתה מוצא שבח. אז למה זה נקרא ריקוד? אומר הבן ישחי, תראו איזה דבר מתוק. קשה, אבל אלה ממר, כיצד בקלסין? כי בקילוס משתאה, ולא בריקוד, אתה מתעסק בקילוס. תגיד, כיצד מקלסים את הקלה? איך משבחים אותה? קלה נעה וחסודה, קלה כמו שהיא, ויכוחים. איך משבחים? אתה שואל כיצד מרקדים, ואתה עונה לי איך משבחים? אז למה זה נקרא, השבח הוא נקרא ריקוד. אומר הבן ישחי, חידוש מתוק. הוא אומר, אתה יודע למה קוראים לשבח ריקוד, לקילוס ריקוד? הוא אומר, מה זה ריקוד? כיצד מרקדים קמח. מה זה מרקדים קמח? מה, רוקדים עם הקמח? לא. לוקחים את הקמח, יש בו פסולת, ויש בו אוכל. אתה מנפה אותו בנפה, נכון? אתה גורם לו לרקוד. אז מה זה הרקדת קמח? אתה מבדיל את הפסולת, נכון? זורק את הפסולת ולוקח את הסולת. אתה נקי. הוא אומר, הרב, תראו איזה יופי. כיצד מרקדים לפני הקלה? אדם רוצה לחיות בשלום, שלום בית, שלום עם שכנים, שלום בבית הכנסת. איך זוכים? איך מרקדים? אומר הבן ישחי, כיצד מרקדים לפני הקלה? אתה רוצה לשאול אותי איך מקלצים? איך משבחים? אומר אותו, איך משבחים? מרקדים. מה זה מרקדים? תפסיק להסתכל על הפסולת. תפסיק להסתכל על מה שלא טוב. תסתכל על מה שטוב. ככה אתה תרקד. ככה אתה תשבח. אם תראה את הרע, לא תצליח לשבח. אם תבוא, תראה את החזן, תראה איזה מעלות יש לו. יהיה כיף, תגיד לו חזק וברוך, איזה תפילה, תהנה בתפילה, תהנה מגו... אבל אם ישר אתה רואה את הרע, איזה חזן זה, איפה ירד שמיים שלו, למה הוא מתנהג ככה, למה פה הוא צועק, למה הוא עושה לאט, למה הוא עושה מהר, אתה לא תצליח לשבח. כיצד מרקדים, אומר הבן ישחי, ככה את הלשון, בערך, אומר, התנא קורא לקילוס ריקוד, כמו הרקדת קמח, להבדיל את הפסולת, ולקח הסולת. כן, קילוס, אתה רוצה לשבח את הקלה, צריך לעשות בהרקדה. מה זה בהרקדה? להעלים המומים. ולהזכיר השבח. אתה רוצה לשבח, אתה רוצה ליהנות בחיים, תראה את הטוב. אתה רוצה, אדם רואה את הרע, יורד לו מפלס, יורד לו מצב רוח. הוא אומר, ככה זה בחיים. אדם בא לילד שלו, תסתכל על הטוב שבו, לא, הוא רואה את הרע. אתה לא תצליח לשבח אותו. אדם בא לכל מקום שהוא נמצא, יכול לראות את הרע ולזבול. אבל אם הוא חכם, תראה את הטוב. כיצד מרקדים, איך מקלסים? ריקוד. מה זה ריקוד? תוציא את הפסולת, תסתכל על הטוב. זה מה שאנחנו צריכים. שפטו את העם משפט צדק. ככה אדם יעבור את הדין שלוש שנה. אם הוא יסתכל טוב, הוא אומר התפארת שלמה, תפארת שלמה כותב, זה אומר איזה מילים כאלה של אדם כזה קדוש, הוא אומר לך, תסתכל על הטוב, תכתבו לך בספר צדיקים. הוא אומר, מה זה צדיק? שמצדיק את בריאותיו. זה צדיק. ואז הוא הביא בעל המאור בשמש. וגם חבר חבר הסידות, הוא כותב, ועיקר גדול מעיקרי ושורשי העבודה. איזה יסוד, ככה, מה העבודה שלי? מה השורש? איפה? יש כל מיני קומות, יש דברים אחרים. אני רוצה את השורשים, חודש אלול, לעבוד, להגיע לראש שנה מוכן. בסייעת הנשמיה, תן לי את השורשים, תן לי את מה ההכנה שלי. אומר הרב, תשמע מה ההכנה שלך. אומר הרב, הרי כתוב, פיתחו לי פתח כבודו של מחת, אני אפתח לכם פתח, פיתחו של אולם. נכון, אני לדודי ודודי לי. ראיתי ברב גואל אל קריף, הוא אומר, מה זה אני לדודי ודודי לי? אומר, תראו איזה סיפור יפה, קראתי לי בספר שלו על ראש שנה. אומר, איזה ילד אחד בבני ברק, מסכן, היה לו איזה בעיה רפואית. והיה צריך לעבור ניתוח, דחוף אבל. טוב, אומרים הרופאים העסקנים, אמרו להם לכו להדסה עין כרם, ירושלים. עכשיו אמרו להם, בתוך הבית חולים הזה עצמו, קודם כל את הטיפול שם, יש את המנהל מחלקה, הוא מספר אחד בארץ. תנסו לעשות מה שאפשר, בסדר, תשמע, ללך דווקא שהוא ינתח את הילד. טוב, ההורים, מה שהם יכולים לעשות בשביל הילד. ניסו, אומר הרב, קודם כל להיכנס, תסדר את האשפוז, ברוך שהצליחו בהדסה עין כרם. אבל רצו את המנהל מחלקה. הוא אומר, ניסו דרך הרב פירר, בדיוק אותו שבוע לא היה בארץ. עסקנים אחרים, המנהל מחלקה לא ענה להם בכלל. מנסים, ואבא רוצה, וזה... עכשיו, טוב, לא הצליחו. עכשיו, זה היה דחוף, לא אפשר יותר מדי להתעכב. טוב, אומר האבא, סידר מה שהוא יאכל, את הרופא, מנהל מחלקה הזה, הוא לא הצליח. ניסה, אין, לא הצליח. טוב, אומר, גי יום הניתוח. האמא ביחד עם הילד באשפוז, ואבא נוסע גם להיות בזמן של הניתוח עם הילד. טוב, אומר האבא, נוסע, נוסע, ואז תוך כדי הנסיעה, אתה יודע, כזה שברון לב, כזה רע כזה בלב. הוא אומר, תראה מה זה, מצד אחד הוא ניסה בכל הכוח, עשה את כל ההשתדלות. בן שלו, הוא רוצה שיהיה לו את הניתוח של הרופא הכי טוב.
שמצד שני גם הרופאים האחרים טובים. אבל אבא רוצה את הבן, את הכי טוב, רוצה את הרופא הזה דווקא. טוב, הוא אומר ככה, כאב לו שהוא לא מסכן את הילד, כן, ואולי הוא לא טרח מספיק. אתה יודע, תמיד יש את הנקיפות מצפון האלה. טוב, הוא אומר, תוך כדי נסיעה, היהודי צדיק, הוא אומר, בטח כאדם שטרוד, הוא לא רואה מה קורה בצד. הוא אומר, ראיתי זה בספר של הרב גאון הקרים, בספר מצוות ושמחה של הרב זילברשטיין. הוא אומר, פתאום הוא רואה באחד מעיקולי הדרך, אתה יודע, בצדדים, רכב יוקרתי, ככה משהו מפואר, תקוע בצד, ומישהו עומד ליד. טוב, הוא אומר, בטח זה כזה אוטו יקר, אדם כזה עשיר, מקבל VIP, הוא לא צריך אותי, שאני אעצור ויעזור לו וזה. טוב, בטח ממתין רק לחילוץ, והוא בעצמו עכשיו יכול לעצור. הוא אומר לבית חולים, הילד מחכה לו, אשתו מחכה, מה עכשיו הוא צריך לעצור את האוטו? אתה יודע, כל התזקה שבעולם, הוא הסתדר, והוא טרוד, אז הוא פטור מלעזור לו. קצת שני, קראנו פרשת שבוע שעבר, אז לא תעזוב עמו. ואדם תקום באמצע כביש, תעצור בו, תראה מה הוא צריך, תעזור לו. אז הוא אומר, רגע, רגע, מה השם הוא רוצה עכשיו? מה השם שואל מאמך? אז הוא אומר, מה הרצונות? רצונות של אדם הרבה רצונות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו? שהוא יעזוב את הכל, יעצור את האוטו, ויעזור לו, או שילך לבית חולים לילד? אז הוא אומר, הרי עד הניתוח יש כמה שעות. עכשיו, טוב, אולי בשעות האלו יספיק את המנהל מחלקה. מי אמר? שאר המנתחים גם טובים. עשה הכל בידי שמיים, סוף סוף זה הכל בידי שמיים, עזוב, הכל לא יודע, רק השתדלות. ופה יש בן אדם שוודאי תקוע. אולי אני יכול לעזור לו. הוא החליט שבסייעתא דשמיא הוא מתאמץ, למרות שאנחנו אומרים כל המחשבות, והוא עוצר את האוטו בצד, והוא הולך לעזור לבן אדם. וכמו שהוא אמר, עשה. הוא מגיע אליו, הוא רואה את ההוא עומד, ואומר, כן, מה קרה, באתי לעזור לך. מאיפה? באתי לעזור לך, יהודי, עוזר לי יהודי. הוא אומר לו, מה קרה? אז אומר לו, אותו אחד, תקשיב. הוא אומר, צריך להחליף גלגל. הוא לא יודע להחליף גלגל. יש לו רכב יוקרתי, הכל וזה, הוא לא יודע להתעסק בזה. אז הוא אומר, הוא לא יודע להחליף גלגל. אומר לו, מה הבעיה? תביא, אני אחליף לך. אומר לו, רק תזדרז, כי אני מאוד ממהר. תביא לי את הכלים, איפה יש לך את הג'ק, מה שצריך וזה, ואני אחליף לך מהר, אני מאוד ממהר. טוב, תוך כדי טיפול, הנהג שואל אותו, מה קרה? מה? בסדר, ממהר, אני מבין, וכולם ממהרים, ברוך השם. אבל מה אתה ממהר כל כך? מה קרה? אז הוא אמר לו שהוא ממהר להגיע להדסה. אמר לו, מה קרה? מה יש בהדסה? מה אתה כל כך ממהר? מה יש שם? מספר לו, אתה יודע, הבן שלו ככה צריך ניתוח וכואב לו. מי המנתח? אמר לו, אבוי, אתה נוגע בנקודה הכי רגישה שיש. מי המנתח? הוא אומר, כל כך ניסיתי להשיג את המנהל בהחלקה, הפכתי עולמות, אין, אי אפשר. מה לעשות? זה מה שיש, הכל בידי שמיים. איי, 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 אומר הרב. אותו אחד חייך. אמר, לא תאמין, אתה יודע מי אתה נמצא פה? הוא אומר לו, אני המנהל מחלקה. אני המנהל מחלקה של הדסה. אתה יכול להיות רגוע, אני עושה את הניתוח. הוא אומר, אתה תופס את הראש. הוא אומר, תראה מה זה. הוא אומר, היה לי שק של תירוצים, לא לעצור לו. לא לעזור לו. אבל עם השק תירוצים הזה, אני לא חייב, אף אחד לא היה תובע אותי. הוא אומר, אבל גם לא הייתה סייעתא דשמיא. האדם רוצה סייעתא דשמיא מעל. אתה לא חייב הרבה דברים. הרבה פעמים האדם פטור מלבוא, לא חייב לעשות חסד, לא, יש לו כל מיני תירוצים. אבל הוא אומר, אתה פטור, אבל גם לא חייבים לך כלום. שאתה בא ואומר, אין לי כוח ואני עושה. לא בא לי ואני בא. מתאמץ, מתגבר על היצר הרע. אין בעיה. אתה התאמצת, הוא אומר, בורא, גם אני אתן לך לפני משורת הדין. גם אני אתן לך מעל ומעבר. אתה לא חייב. בסדר, יש לך הרבה פטורים, הרבה אונסים, שק של אונסים. אבל מה? גם בן אדם לא חייב, לא חייב לו כלום. אבל אומר הרב שאתה מתאמץ מעל, הגבור גם פותח לך. הוא אומר, זה אלול. אלול זה אני לדודי ודודי לי. הוא אומר, מה זה אני לדודי ודודי לי? אני לדודי, הוא אומר, הרב, תן תעני שלך קודם. בורא העולם אומר לך, אם אתה תיתן תעני, אז דודי לי. פיתחו לי פתח כקודו של מרת, אני אפתח לכם אולם. אין לי מה, אני אתן לכם הכל. אתה בן שלי, אתה הכי טוב. שנה הכי מתוקה, הכי טובה, הכי בשורות טובות. כל מה שאתה רוצה לטובה. אבל תן אני לדודי. תן את המעמד שלך. שאתה תיתן תעני לדודי, אומר בעולם גם אני אתן לך את הדודי לי. אז אומר הרב גאון הקרים, תראה אותו אחד. מה זה, הוא לא חלם מאיפה זה הגיע לו. בורא עולם סידר לו, אתה מנהל מחלקה מאיפה שהוא לא חשב. למה? אתה מתאמץ, מעל ומעבר. ודווקא משם בא הישוע. זה אני לדודי. לכן הוא אומר הרב, אני המנהל מחלקה. אמר אותו אדם, אם הייתי שואל את עצמי, אני צריך לעצור? לא, לא צריך לעצור. והכל אמת, האישה מחכה, הילדים, אז אלף סיפורים. ויש עוד מכוניות שיעזרו לו. אבל אומר, בסדר, אתה לא נותן מעל, גם סייעתא דשמיא כזאת גדולה לא תהיה. אבל ברגע שהאדם שיש לו את כל הסיבות ללא,
והוא עושה כן, הוא אומר לו, בורא עולם, אתה יש לך את כל הסיבות ללא, ואתה עושה כן, אז גם מה אתה תקבל? אתה תקבל את השפע מעל ומעבר. זה אני לא דודי ודודי לי. שאנחנו נראה את הטוב בחבר. כמה שלפעמים זה קשה, שמה הוא עושה ככה ולשון הרע ודיבורים, לא! תראה בו את הטוב! הוא אומר, זה הפתח הצלה שלך ליום הדין. שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותך בספר של צדיקים, למה? כי אתה מסתכל על השני צדיק, גם אותך יכתבו בצדיקים. וזה הפתח שלנו, אנחנו נתעמת ונתחזק בימים האלו, לראות כמה שיותר את הטוב בשני. נסתכל טוב על עם ישראל, ובעזרת השם נזכה לשנה טובה, יקטן שנה של צדיקים, ובעזרת השם חזקים וברוכים.